טוב, הנושא הבא. דיברנו על כך שלא נדבר הרבה על הקורונה, אבל השיחה הבאה קשורה לזה, ובעיניי באופן מעניין. כמו בכל משבר חריף, גם למגפה הנוכחית, מתלוות שאלות מוסריות. למשל, האם כדאי להקריב את חייהם של מספר קשישים לטובת ההמשך התקין של החיים והכלכלה? זה מה שאמר דוקטור יורם לס השבוע, שהיה מנכ"ל משרד הבריאות. או, קחו שאלה אחרת. האם ראוי לכלוא... אנשים מעטים, למשל נוסעים של ספינת פאר, וכך לסכן ממש את חייהם, חלק מהם ימותו, כדי לא לסכן מיליונים. הכינוי שהודבק למויז נבון, אורחנו הוא הרב של מובילאי. למה? קודם כל, כי הוא רב. וחוץ מזה, הוא מהנדס, היה המפתח הראשי של הצ'יפ של מובילאי. יודעים, זאת המערכת הזאת שגורמת למכוניות לראות. לראות סיכונים, והיא מותקנת היום ביותר מ-30 מיליון שקלים. כלי רכב בעולם. היא כמובן נמכרה לאינטל ב-15 מיליארד דולר, אה, ותכף נדבר גם על זה. נגיע לקשר בין הדברים וההשלכות המרתקות על, אה, על מצבנו, אבל קודם כל שלום לך. שלום שלום. אני אמרתי רב ומהנדס, אבל בעצם הסדר צריך להיות הפוך. נכון? היית קודם כל מהנדס, ורק אחר כך נהיית רב. זה נכון. ובקריירה שלך כמהנדס, שאפשר גם לשמוע מהמיטה, חלק <coughs> ניכר ממנה היה בארצות הברית. נכון. <coughs> זה נכון שהיית גם לשותף, שותף לפרויקט של מלחמת הכוכבים? זה נכון גם. מה עשית בפרויקט <laughs> ההוא? בפרויקט הזה, אז בפרויקט של מלחמת כוכבים, mm -hmm. אז אם, אם אתה מדמיין שצריך בעצם לפתח שני שתי טילים, טיל כן. ש, שבעצם פוגע בטיל אחד, כמו כיפת ברזל, כן. אבל בחלל, כן. אז איך אתה בודק את המערכת הזאת? אז דרך אחת זה לשגר שני טילים ולראות אם זה פוגע אחד בשני, אבל אם לא, אז קצת בעיה. אז צריך לפתח סימולטור, מה שנקרא IRSP, Infrared Scene Projector. אז אתה היית מהמפתחים של הסימולטור של מלחמת הכוכבים. כן. יפה. ואז הגעת למובילאיי. ל... <laughs> <laughs> טוב, נו, <laughs> אנחנו מקצרים פה. Okay. אבל היית באמת אחד השותפים הבכירים <laughs> לפיתוח של התוכנה החכמה מאוד הזאת, אמרתי, היא מותקנת היום בעשרות מיליונים שוטרים <laughs> בעולם. זה כבר 54 מיליון 54 רכבים 54 <laughs> מיליון כן, רכבים, רכבים <laughs> בעולם. כל, כל רבעון זה עוד מיליון. וואו. Wow. Uh, עשיתם את האקזיט של מובילאיי. Yeah. אני מתאר לעצמי שחשבון הבנק לא ניזוק, yeah. ואף חייך לעצמו, ואז אתה מחליט להפוך לרב. תראה, במשך השנים שלי הייתי שם מפתח את הצ'יפ הזה. כן, תראה לי. כן, זה הצ'יפ. זה הצ'יפ של מובילאי, כן. כן. אז עכשיו, זה פיתחתי במשך 16 שנה. זאת אומרת, זה הראשון, פיתחתי את כמה גרסאות של, של הצ'יפ. תוך כדי זה הלכתי לישיבת מרכז הרב, שש שנים, כאילו שתי לילות, כל שבוע לא פספסתי עד ש... עשיתי את הבחינות והפכתי לרעה. אתה לרב. לא מגיע מבית דתי. לא, אני לא מגיע לבית. דתי. Mm -hmm, זה תהליך זה שאתה כאילו, עברת. כן, זה, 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 זה כאילו... אבל, euh... אבל, אבל <laughs> בסדר, אז זה לא היה במפתיע, זה היה תהליך, ובכל זאת, כשמגיע הכסף הגדול, אתה אומר, עכשיו אני הולך ללמוד רבנות. לא, אוקיי, אז מה שאני אמרתי, אני, אני חייב להשקיע יותר זמן ב, בתורה ובפילוסופיה יהודית, אז עכשיו אני לומד בבר אילן um, פילוסופיה יהודית, עכשיו אני בתואר שלישי. עכשיו, כשאתם מפתחים את מובילאיי, יש לכם שאלות עקרוניות מוסריות שאתם צריכים כמפתחים, כמתכנתים, להכריע? אז זאת שאלה מורכבת. איך שאתה okay. מנסח את זה, זה לא בדיוק okay. הניסוח. בעצם okay. כשאנחנו מתכנתים, אנחנו מתכנתים או מתכננים את החומרה, אז בעצם אנחנו מפתחים איזושהי mm -hmm. טכנולוגיה שאמור לה, להציל חיים בגדול. אז עכשיו... כרוך בזה עכשיו דילמות מוסריות, כמו המפורסם דילמת הקרון. שבעצם כמו שהתחלת את השיחה פה, שמקריבים אחד עבור הרבים, או יחיד עבור הרבים, או מעט דילמת, דילמת עבור הקרון, אין, לא שאני יודע, אני okay. קראתי לקראת השיחה איתך, okay. היא אומרת משהו כזה. נניח שיש קרון רכבת, שאי אפשר כבר לעצור אותו, אפשר רק להסיט אותו. עכשיו יש לך, כמי שאחראי עליו, יש לך שתי אפשרויות. או להרוג, הוא, במסלול שלו הוא יהרוג עשרה בני אדם. אתה יכול להסיט אותו שיהרוג בן אדם אחר, האם תעשה את זה? בדיוק. אז עכשיו השאלה... האם היא... תתערב אקטיבית, ותציל נכון. אנשים, אבל תהרוג אדם אחר. בדיוק. אז, אז בעצם זה בין, בין הריגה לרצח. נכון? כאילו, אם אתה באופן אקטיבי בוחר להרוג מישהו, אז זה נקרא רצח. Mm -hmm. אז עכשיו, מצד שני, אתה מציל הרבה לעומת המעטים. אנחנו לא פילוסופים מוסריים, אז אבל אנחנו... אבל כאשר המכונית האוטונומית שאתם תפתחו, היא תעשה סטייה כדי לפגוע באחד במקום בחמישה, ילדיו של האחד יתבעו אתכם. אוקיי, okay, כן ולא, בגלל שמי מחליט את זה? אז מה שאמנון לא אמר, אנחנו לא נעשה את ההחלטה. אמנון הוא הבעלים yeah, של... כן, כאלה. אז, אז לא, לא אנחנו נעשה את ההחלטה, אנחנו נקבל את ההחלטה מהרגולטורים, מהממשלה, ממישהו אחר שאומרים, תעשה, תעשה את החמש ולא את האחד, אחד ולא את החמש, מה שאתם תגידו, אנחנו נעשה if then else. זה די פשוט לנו. אבל מה תהיה ההחלטה? <laughs> לא, <laughs> אני אומר, במקרה כזה, okay. ما, okay. מה, מה דרך החשיבה? לאן okay. זה הולך? אוקיי, okay. okay. אז עכשיו, שוב פעם, אני אומר שמובילאי לא מחליט, אבל עכשיו אתה שואל אותי בתור רב שחקר את הנושא, okay. אז עכשיו... הבנתי uh, את ההסתייגות <laughs> המשפטית ש... <laughs> <שונת> שלנו, בסדר. <laughs> <Okay>. <laughs> אז uh, מה שאני אומר, שיש הבדל בין נהג אנושי לנהג דיגיטלי. Okay. בגלל שנהג אנושי, בעצם, הוא נפגש עם אנשים, שמעון, ראובן, לוי ויהודה, הוא צריך להחליט מי הוא הורג. וזה על הרגע הוא הורג מישהו. עכשיו, המחשב, אנחנו בהר חוצבים, כותבים קוד שנים לפני שמשהו יקרה, אם זה יקרה. אז בעצם אנחנו, יש לנו את הרווח פה להגיד משהו אחר. אנחנו לא מחליטים על חיים, מי, מי להרוג, יש לנו כלל שאנחנו מנסים ליישם הצלת חיים. אנחנו מנסים להציל חיים. זה, זה המטרה של מובילי, זה המטרה של כל רכב אוטונומי. אז אם זאת המטרה, אז התשובה היא די ברורה. אנחנו חייבים בכל סיטואציה להציל כמה שאפשר חיים. הבנתי, הבנתי את התשובה, ואת ההסתייגות. הצפי הוא שבערך בעוד עשרים שנה, כשהרכבים, כלי הרכב האוטונומיים האלה, המלאים, יתפקדו, התאונות ירדו באחוזים עצומים. עצומים. בכמה? אז עכשיו, יש איזשהו מחקר של, של התחום ה, של הביטוח, והם אומרים שזה ירד 90%. אחוז. 90%. אחוז? 90%. 90 oh. אחוז. אז היום, תראה, היום נהרגים בכבישים 3,400 איש כל יום. היום. בעולם. בעולם. היום, 3,400. עכשיו, זה, אנחנו רוצים לצמצם את זה לאפס. התחזויות הן כאילו 90 אחוז אנחנו נוריד. אז אנחנו מדברים כמובן לקראת, יש לומר, לקראת יום עיון שיהיה בבית אביחי, בקרוב בדיוק על הנושאים האלה. נכון. שהוא נקרא מאין דאטה, אהבתי את משחק המילים. אז בואו נדבר עכשיו על הקורונה. היהדות, שאתה <ע> גם, <ע> רגל אחת שלך מאוד שם. יש לה משהו מעניין להגיד בדבר הזה? כן, יש גמרא בירושלמי בתרומות, שבעצם מדברת על הדהלומנט הקרונית, הקורונ... או הקרונית. זה יפה, הקרונית וקורונה, זה הולך טוב ביחד, כן. <laughs> אז um, מדברים על, על גויים שהשתלטו על, על קבוצה של יהודים, ואמרו, <laughs> תנו, ליהוד, תנו לנו יהודי אחד, או אנחנו נהרוג את כולכם. אוקיי. Okay. בדיוק אחד רבים, מה עושים? אסור להקריב אפילו יהודי אחד. זה בגמרא. זה בגמרא. יש פוסקים אחרים שאומרים, לא, בואו נראה את הסיטואציה. זו סיטואציה של מלחמה, זו, זו סיטואציה של, של, של העם בעצם נלחם עבור עצמו, ואנחנו צריכים לתת את המורל. אז לא מקריבים אחד עבור השני, אבל, אבל אם אנחנו מדברים על רכבים או עניינים אזרחיים, אז לא מיישמים את הרעיון הזה. הרב מואז נבון, תודה רבה לך. תודה תודה. תודה רבה. אני מודה לך. והכנס הזה, מאין דאטה, יתקיים ביום חמישי הבא בבית אביחי בירושלים, נקווה שכך יקרה. טוב, שלומית אהרון וליסה פרץ כבר איתנו, הפסקה ממש קצרה, וחוזרים.